أهلا جماعة، بمتاح رجوعين وحياتي تيول نهنيتي كشير لا يوم بليلة. حبير لي ماندي كوين التماني مي أمير لي حايم كانيتي أوتو حداش سبابة مبسوط أني مازم موشا. لمحرات البوكر أني مكبل منه عود بام تليفون صرحوت أمير لي أل تشال ما قرأ. אומר לי, פרצו לי לאוטו, גנבו לי את ההגה, גנבו את הידית הילוכים, גנבו את הדוושה של הגז, גנבו את הדוושה של הברקס, אל תשאל מה קרה. אמרתי לו, חכה שם, אני כבר בא. באתי בריצה עליו, ירדתי את כל המדרגות בריצה, אפילו למעלית לא חיכיתי. הגעתי אליו למטה, אני מסתכל עליו, אני אומר לו, מנדי, תגיד לי, אתה השתגעת? הוא אומר לי, מה השתגעתי? גנבו לי הכל, לא היה לי את האוטו יום אחד. אמרתי לו, יא דפוק, ישבת בכיסא מאחורה. מנדי, מנדי, אתה רוצה להגיע לאברי גלעד? חכה, יאללה, ג'מאע, I love you forever. אני הולך לישון. יאללה, ביי.